זה מאגרים של ידע בכלל שהם בצורה כזאת שה-LLMים יכולים לתקשר איתם, כן? והכוונה היא לא רק ל-Linked Open Data. אני שואפת שיהיה בשנה, שנתיים הקרובות, איזושהי התנסות של ממש לחבר את ויקי דאטה כסוג של רג ל-LLMים, כי כרגע הם לא מדברים ביחד. עכשיו, אחרי... מה זה להקים לעצמך? תתחילי בלהקים ויקי בייס. תתחילי בקודם כל שיהיה לך בכלל structured linked data של המידע הארכיונאי שלך. נכון, אנחנו צריכים את המדע דאטה שלך בצורה מובנית, ואז אפשר יהיה לחבר את זה בשלב מסוים עם LLMים. ואגב, נכון להיום הטכנולוגיה הזאת לא בשלה, כלומר אנחנו צריכים איזשהו דאטה סיינטיסט או מישהו שיפתח משהו שידע לקרוא דרך ה-API למאגר האיכותי שלנו, אבל אני מאמינה שמהר מאוד, בשנה, אני צופה שזה יקרה כבר בשנה הקרובה, שה-LLMים, אני אוכל להגיד ל-ChatGPT, תחפש לי בתשובה במאגר הזה והזה, והוא ידע לעשות את זה לבד. אנחנו לא שם, אבל הטכנולוגיה מתקדמת בכזה קצב מסחרר, שזה גם אגב אחד האתגרים, לא אמרתי, אבל אחד האתגרים במהפכה הטכנולוגית הזאת שקורית, שהיא חסרת תקדים. היו לנו, כולנו חווה, אני חושבת שכל מי שנמצא פה בחדר, חווה לפחות שתי מהפכות טכנולוגיות גדולות. אחד זה האינטרנט, נכון? ה-World Wide Web שיצא. אני חושבת שרובנו פה זוכרים את העולם לפני האינטרנט. לפני המחשב. לפני המחשב, בדיוק. אני הייתי צנועה. ושנית, את מהפכת הסלולר. עניין של גיל. עניין של גיל, לגמרי. ושנית את מהפכת הסלולר. אז בכל זאת, מה שונה במהפכה הטכנולוגית הזאת? אני טוענת שהיא אחרת, והיא אחרת בעיקר בגלל הקצב בעיניי. הקצב שבו הדברים קורים הוא חסר תקדים. זאת פעם ראשונה שהאנושות לא מצליחה לתפוס את העם, לא מצליחה להדביק את הקצב של ההתפתחות הטכנולוגית. לא מספיקים רגע להתרגל שנייה ולעכל את מה שקורה, ובום, יש עוד מודל, עוד שינוי, עוד אנשים מדברים, חלק מהמחקרים שאני יכולה לשתף, שאנשים מדברים חד משמעית על מוצפות בכל הרמות, מוצפות רגשית, מוצפות קוגנטיבית. הצורך הזה של כל הזמן להיות במרדף, לעקוב אחרי הכלים, להבין מה קורה, זה קשה. אז אני אומרת את זה פה על הבמה הזאת בתור הרצאה פותחת, כדי שתדעו שאתם לא לבד, וגם כדי שתדעו שאחד הדברים שאנחנו רואים שמאוד עוזר זה קהילות לומדות. ואני חושבת שמה שיש פה בחדר זאת חד משמעית קהילה לומדת ביחד של שיתוף ידע, וזה אחד הכלים להתמודד עם העומס הזה ועם האתגרים הטכנולוגיים שעומדים לפתחנו, זה לעבוד בקהילות ולשתף מידע וללמוד אחד מהשני. אז תדעו שאתם לא לבד. תודה על השאלה. יש לנו זמן לעוד אחת? שאלה אחת. שאלה אחת. אתה הצבעת ראשון, כן. לא שומעת אותך בכלל. סיפרת קודם שתוך כדי צפייה, המערכת שואלת אם יש סוס, אם יש עץ, שהיא בודקת נכונות המידע שאני מקליט. שאלה מצוינת. שני, תחזרי לי. אז שאל החבר, בני שאל, בדוגמה הזאת שהראיתי של המשחק הזה, של הוויקי דאטה הגיים, שבו אנחנו שואלים את האנשים, מה אתם רואים פה? והוא שאל, תגידי, איך אבל, מי בודק את הדבר הזה, נכון? אתה שואל בעצם שאלה קצת יותר רחבה של בכלל, איך אנחנו בודקים מהימנות של מידע, ואני יכולה להגיד שספציפית במקרה הזה, וגם במקרים אחרים, גם כשקורות סתם עריכות בוויקי דאטה וגם בוויקיפדיה, יש קהילה מאחורי הקלעים שכל הזמן מנטרת את המידע. האם אנחנו בולט פרוף והכל מושלם? מה אתם אומרים? חד משמעית לא. אבל היכולת שלנו לעדכן דברים ולתקן אותם כשאנחנו רואים טעויות היא מיידית. ולכן יש חשיבות לכל אחד ואחת מכם שיושבים פה, בדיוק כי אתם נמצאים בפוזיציה שאתם בעלי הידע ובעלות הידע. לכם יש את המומחיות ואת הידע המקצועי, ואנחנו רוצים שיהיה לכם את הכלים לדעת מצוין איך ויקיפדיה עובדת ואיך ויקי דאטה עובד, כדי שכשתמצאו את הטעות הזאת בלחיצת כפתור תוכלו גם לשנות אותה ולהשתתף בתהליכים של אוצרות ידע. אז זה קריטי. תודה על השאלה. תודה לכם על ההקשבה, אני מקווה שהיה לכם מעניין, ושיהיה לכם המשך כנס המוצלח.